יש שופטים בירושלים ששכחו שיש גם ממשלה בירושלים. לכן, היעד המרכזי שלנו במושב הקרוב הוא להעביר את התוכנית החוקתית ובמרכזה פסקת ההתגברות שתשיב את כוח המשילות לממשלה. הממשלה תמשול, הכנסת תחוקק, השופטים ישפטו. חזרנו כמה וכמה פעמים על סיפור נתיב האבות. נתיב האבות בנו בתים, בתוך הבתים יש תולעים. מה הכוונה? כאילו מטר בודד, למשל, במרפסת שכביכול מיוחס לפלסטינים. באו התושבים, אמרו, בוא נהרוס את הדברים שמיוחסים לפלסטינים, לא נבנה, עד שנסדיר את הקרקע, אל תרסו לנו את הבתים. בית משפט החליט, לא, עיקוב הדין את ההר. תשמע, במסגרת חטיפת המוסד... על לפי החוק. במסגרת חטיפת המוסדות הלאומיים של מדינת ישראל, על ידי אנשים נעלים מאיתנו, זאת תיזכר כאחת הפסיקות הסדומיות ביותר שהיו כאן. אין בה צורך, רשעות, אטימות לב, יהירות, פטרונות. אבל אני אומר דבר כזה, תראה, אנחנו יודעים שבית המשפט נחטף, כולנו ידענו מה תהיה הפסיקה. אני מאוד אוהב מה שהילד שקד עושה, וגם נפתלי, אבל זה כבר לא מספיק. אני לא יודע מה הם עושים שאתם אומרים כל כך עושים, כי אני לא רואה שקורה כלום. כן, עירית. אני באמת לא יודעת מה הם עושים, ואני קצת קרועה, כי מצד אחד אני אומרת, אוקיי, בית המשפט העליון מחליט למשול במקום הממשלה. מה הממשלה צריכה לעשות? מעבר ללכת את כל התהליך שעושים אותו, אגב, ביושר מאוד גדול, לנסות להעביר את זה כחוק בצורה מסודרת. ואני אומרת, הממשלה יכולת, האם הממשלה צריכה פשוט להגיד, אוקיי, רק לא הורסים. מחכים, וזה כמובן הכל גם כן במסווה של כאילו... ואז אני אומרת, אבל זה יפגע במעמד בית המשפט העליון, ולא יכול להיות ש... קופים איזה משהו שבשביל לפתור אותו צריך איזה סוג של משחק מלוכלך, שפה באמת יש סכנה על הדמוקרטיה מעבר לפגיעה של בית המשפט העליון. אני, בניגוד למקרים קודמים, פה גם הפרקליטות הלכה עם התושבים. הם באו ואמרו, בואו ננסה לפתור את זה. כלומר, הפרקליטות זה לא כמו בהמונה או במקרים אחרים שעומדת מנגד, או עומדת בצד הפלסטיני. עומדת, לא, הפרקליטות באה ואומרת פה, בואו נסדיר. במקרים הקודמים. זה... כי האצבע זה כאילו ללכת פה על, על הקצה, או שזה... שאלה. יש כן. קואליציה, כן. יש משילות. לא. שהמדינה, יפה, שהמדינה תבוא, תתחיל חוקק. אני בכלל לא מבין את הפאניקה. אני לא מבין את ראש הממשלה. בחמוצים הוא מצוין. כן. שחוקק. מה? שחוקק. חוקק בגץ, מה? לא, הוא יכול. עלתה הבעיה. יש את התולעים האלו, ההתגברות. הוא יכול להחליט לחוקק, וזה לא עושים. ואז אם יבטל את החוק, בגץ. אז חוקק שוב פעם. ויבטל עוד פעם את החוק, בגץ. אבל זה בדיוק, משחק. במשך שנים נוצר פה מאזן של אימה בין הממשלה לבין בגץ. בינתיים, הממשלה מפחדת לחוקק, בגץ פועל אקטיבית. הממשלה, ביום שהיא תפסיק לפחד, אני אגיד לך, אותו דבר קורה בשכונות. מדינת ישראל מפקירה את התושבים, זה הולך לבגץ, בגץ קורא את התושבים, זורק אותם החוצה, הטייקונים משתלטים. ראש הממשלה פה, לא יבוא לביקורים, לא בתחנה מרכזית ולא בקבעת עמל ולא בשום מקום. שיהיה חוקק. אני, דווקא זה לא נכון. כי בשכונות ועם הסודנים חוקקו ובגץ ביטל. ועוד פעם חוקקו ועוד פעם ביטל. ועוד פעם חוקקו על הסודנים. רגע, רגע, זאת הסודנים. אני אומר שנפתלי בנט יפסיק להוליך שולל את הציבור בישראל. לא תעזור שום תוכנית חוקתית ולא עוד 1,000 חוקים. אתה יודע מה יעזור? להכניס שופטים, ועוד שופטים, ועוד שופטים. ועלי הילד שקד אסור למצמץ בנושא הזה, לשנות את ההרכב של בית המשפט העליון. זה לא יקרה. למה לא יקרה? כי הם לא יכולים לעשות, אני אגיד לך יותר מזה. הרעיון הכי חשוב שהיה פה, היה הרעיון להקים בית משפט לחוקה. בית משפט לחוקה. למה? כי אם אנחנו עוסקים בנושאים חוקתיים...